עכשיו נאבקת נבחרת רוסיה עם ספרד. בינתיים 1-1? 1-1, כשנכנסתי, מקווה ש... סגן אלוף במילואים מרקו מורנו, הוא זה בעצם שייסד את פרויקט הסיוע לסורים. מתי הייתה שנת ההתחלה, מועד ההתחלה של הפרויקט הזה? תחילת... מתי הזעיקו אותך ל... אנחנו סיכמנו את המדיניות הישראלית של ה-12, תחילת 2013 התחלנו להעניק סיוע לסורים. איך זה נולד? זה נולד מצורך מבצעי בגבול רמת הגולן. אנחנו יום אחד מתעוררים, מרימים את המשקפות ורואים למולנו בוקה ומבולקה. קבוצות חמושות שאנחנו לא יודעים מי הם, אנחנו לא יודעים מה הכוונות שלהם כלפי ישראל. ודי מהר הבנו, הייתה הבנה אסטרטגית בצד הישראלי, שכל מה שקורה בצד הסורי יוביל בסופו של דבר לפעולות טרור נגד יישובי רמת הגולן. אנחנו נצטרך להגיב בחומרה, ואנחנו יכולים להסתבך ולכבוש את דרום סוריה בתוך ימים. לא רצינו להגיע למצב הזה, אז החלטנו להקדים תרופה למכה. ואז המלצנו שבו ננהל שיח עם המקומיים, נבין מי הם מים, ונציע להם סוג של עסקה. אתה היית קצין מודיעין בצפון? אני הייתי אז מפקד היחידה שלי במרחב הצפוני. אגב, עוסקים בדברים אחרים לחלוטין, אבל הוזעקנו לאירוע. אתה איש מודיעין. כן, תחת הכובע של ערביסטים שמכירים את התרבות ואת הקודים ואת השפה. וככה באמת יצרנו קשר עם הסורים. ודמר הם ביקשו סיוע הומניטרי, אמרנו להם, אוקיי. איך ביקשו? איך הם מבקשים? מה הוא המהלך הראשון? מישהו הגיע עד לגדר? המהלך הראשון היה דווקא סיפור מעניין, כי נתפסו כמה רועי צאן שחצו את קו אלפא, מה שאלון תיאר. כן. ואנחנו הגענו לפגישה, ושאלנו אותם, תגידו, יש לכם בכלל אופוזיציה בכפר? אפילו עד אנחנו אומרים את זה בערבית. עד כדי כך היה הידע שלנו נמוך בגזרה הזאת. אמרו, יש, שם אתם יכולים לדבר איתם, אתם לא פוחדים איתם, ממהם. אמרו, כן, אין שום בעיה. אמרנו להם, אוקיי, תקשו אליהם, תגידו להם שהישראלים מוכנים לדבר, שיתייצבו לפגישה. ובאמת, בחלוף מספר ימים, זה היה הפסטיגל, אני פשוט זוכר את זה כי הייתי עם הילדים בפסטיגל. כן. שישי בערב, מקבלים טלפונים, הסורים על הגדרות. אמרנו, מה זאת אומרת, הסורים על הגדרות? אמרו, הסורים הגיעו. ובאמת הגיעה משלחת ראשונה, שישבנו איתם באחד מהבסיסים הצבאיים, קצין ההספקה נתן את השניצל של יום שישי, ושאלנו אותם, אוקיי, חבר'ה, מה אתם צריכים? אמרו, אנחנו צריכים טיפול רפואי, תרופות, אוכל. אמרנו, על הכיפק, אנחנו מוכנים ללכת אתכם לפרויקט הזה, וזה באמת היה המגע הראשוני עם הסורים. אהה. כאשר מתקרב פצוע, מישהו נושא פצוע, ואתם רואים במשקפת שאיזו חבורה פורקת אדם, סובל מטנדר, בחת 100 מטר מהגדר. עכשיו, מה אתם עושים? הרי זה יכול להיות באותה מידה איזה, אפילו גבייה שהיא מלכודת. או, איך אתם יודעים? קודם כל, הם לא מגיעים באקראי, אנחנו די מהר הבהרנו להם שהם צריכים ליצור איתנו קשר לפני כן, אז נתנו למספר רופאים. הקשר הוא טלפוני? קשר טלפוני. סלולרי? סלולרי. ברשתות הישראליות? כן, כי זה, הם סמוכי גדר, אז אפשר לדבר ברשת הישראלית, ואז הם מודיעים לנו שיש להם פצוע, המאפיינים שלו. ופה מתחיל הליך של תיאום, הגעה לגדר, אבל אנחנו עדיין נוקטים בכל אמצעי הזהירות, מתוך נקודת הנחה שמה שמגיע לנו זה מטען חבלה ולא פצוע. כן. אני לא חושב שזה נכון להיכנס פה לפרטים, אבל הדברים האלה מאוד מפורטים. כיוון שלא נותרנו הרבה זמן, למרות שהסיפור שלך מעורר סקרנות עצומה, כי מעולם לא סופר בפרוטות. מה עמדתך עכשיו? מה צריך לעשות? מה שהצבא עושה בפועל? אתה נגד כניסה של הכנסת פליטים פנימה. בוודאי, אני חושב שגם הבהרנו את זה למקומיים מ-day one. אמרנו להם, אנחנו את כל מה שנעשה איתכם יהיה מנגד. אנחנו לא מתכוונים להיות פה boots on the ground, אנחנו לא נתמוך אתכם צבאית, לא נקים פה לא צדל ולא יהיה פה מנגנון ביטחון כמו שהיה בלבנון. אנחנו רק נהיה שכנים טובים, ניתן לכם סיוע הומניטרי. זה אחד. אני לא חושב שמדינת ישראל יכולה לקבל פליטים, זה בכלל לא מתקבל על הדעת. אני חושב שמה שהצבא עושה היום, שהוא מכיל את האירוע במרחב הגדר, שהיום יש 5-6 מחנות פליטים, הוא מתספק אותם הומניטרית, ובאיזשהו שלב... מדברים על 160 אלף פליטים, אני לא יודע כמה מתקבצים ליד הגדר. לא, אני חושב שיותר המספר האמיתי הוא מה שאלון תיאר, 5,000-6,000 פליטים. אבל זה יכול להתגבר. ואז ישראל תזין אותם? כן, כמו שעשינו עד היום. זה לא שונה ממה שנעשה עד היום. פשוט
היום, עד היום הזנו את הכפרים, עכשיו נזין מחנות פליטים. אין ספק שנדרש פה סיוע של ארגוני סיוע בינלאומיים, כי זה מסות מאוד גדולות, אבל בהקשר הזה שום דבר לא ישתנה. אני מניח שאנחנו גם מפיקים תועלת מסוימת מהעזרה הזאת, אבל זה לא מפחית במאום מהמהלך היפה הזה שישראל עושה. יש לכם תגובות? אני מבין שצעקו ליד הגדר, ישראל בואי לשחרר אותנו. ישראל בואי תצילי אותם. כן. כי אני חושב שהאירוע הזה בחמש שנים האחרונות באמת שינה את התודעה. כי אמרנו שאנחנו פה מנסים להשפיע על ה-hearts of mind של האנשים ברמת הגולה. אני חושב שזה שינה בכלל במזרח התיכון. ישראל נתפסת כמי שמסייעת לאויביה, ולא לשכוח, הסורים היו המרים שבאויבינו עדיין, בחלקים מהם. ואני חושב שמדובר בפרויקט ערכי ומוסרי מהמעלה הראשונה שצהל ניהל בשנים האחרונות. ביום שאסד תופס את הכפרים זה סוף הפרויקט? בהינתן שזה יהיה תחת הסדרה של המעצמות, ולא תהיה נוכחות איראנית, מיליציות שיעיות, אני חושב והמשטר הסורי ידרוש שלא יהיה העברת סיוע, אני חושב שאנחנו נראה את סיומו של הפרויקט. אני מודה לך מאוד. תודה. תודה גם לך, אלון. אבישי, דוקטור אבישי, המנוחאים הפרשן שלנו, לענייני חרדים. התפקיד שלך הוא פה כפול, אתה גם פרשן לענייני חרדים, אבל גם פרשן מדיני.